מה עושים בליל ראש השנה בסעודה? מהם הסימנים של החג? מתי אוכלים אותם? איזה קידוש עושים? מה עם ברכת שהחיינו בלילה הראשון, בלילה השני? על זה השיעור הקצר הזה. שלום לכולם, שמי יעקב מאור, ערוץ של עצות בנושא אמונה תמימה, אהבת חינם ואיך לעבור את התקופה עד הגאולה. לפני שנמשיך, בקשה אישית, עשו מנוי לערוץ, ודאו שאתם רואים את הסרטון בערוץ שלי עם התמונה הקטנה שלי למטה, שהרבה ערוצים מורדים את הסרטונים שלהם בערוץ שלהם, יירשמו לערוץ שלי ועשו לייק, זה נותן לי כוחות להמשיך. אז הנה מה שאנחנו עושים בליל ראש השנה, גם בלילה הראשון, גם בלילה השני, צריכים לחזור על אותם סימנים. קודם כל עושים קידוש, נוסח המלא תפתחו סידורים או מחזורים של ראש השנה, מברכים על היין בורא פרי הגפן, לא לשתות עדיין את היין, אחר כך ממשיכים את הקידוש וכולי וכולי, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון. בסיום מברכים שהחיינו, ואז לשתות את היין מלא לגמר מהיין, ואפשר לתת לאחר משתות. בליל יום טוב שני של ראש השנה, מברכים שהחיינו גם כן בקידוש, וטוב ללבוש בגד חדש, כי זה מחלוקת בלילה השני, אם יש שהחיינו או אין שהחיינו, בשביל לצאת בכל השיטות, לוקחים או פרי חדש או בגד חדש, ומברכים שהחיינו על החדש, מברכים בליל הזה שהחיינו בקידוש, אבל לא על הפרי, מכוונים על הפרי, כן? זה הפוך מצב רגיל. ומי שאין לו פרי חדש, אף על פי כן יברך שהחיינו בקידוש. עכשיו, מתי אוכלים את הסימנים? אם עושים את הסימנים לפני הסעודה, יש להשתדל לאכול פחות מכזית מכל דבר כדי לא להתחייב בברכה האחרונה. זאת מגבלה די קשה לעמוד בה, במיוחד עם התפוח בדבש, אנשים אוכלים בכיף. לכן, כדי לצאת מהספקות, עדיף מיד אחרי קידוש לעשות נטילת ידיים, לברך המוציא על הלחם. אבל עדיין יש פירות שהם לא יוצאים בברכת של מוציא, מה שלא מתלפף בפת, הוא לא יוצא. אז ממליץ לקחת משהו שהוא עץ, לברך בורא פרי העץ, משהו, למשל בוטן, לברך בורא פרי אדמה, ועכשיו אנחנו בירכנו גם עץ וגם אדמה, אנחנו מסודרים, ועכשיו אפשר את כל הסימנים לאכול בכיף, תוך כדי הסעודה של ליל ראש השנה. עכשיו, מהם הסימנים שאוכלים בליל ראש השנה? תמר, סילקה, שזה סלק, יש אומרים תרד, לפי חזון עובדיה, קרטי, שזה סלרי, קרא, שזה דלעת, לוביה, נקרא גם רוביה, שזה שועית, רימון, ראש כבש, אם אין אפשר לקחת ראש של עוף, במקום שאוכלים את הראש של עוף או ראש של דג. אם לא לקח לא ראש של כבש אז יש לנו שם בתוך הברכה, אלו של יצחק היה כבש זכר, כן? אז בברכה ידלג על המילים, תזכור לנו הכדודו ואלו של יצחק אבינו. אבל אם יש לו ראש של כבש, הוא יכול לברך את זה. ואחר כך תפוח בדבש, וזהו. עכשיו, יש כאלה שעושים את הסדר באופן שונה, סדר שונה, כל אחד ילך לפי מנהגו, אין שום חילוק, אין שום בעיה בזה. את כל הסדר סימנים עושים גם בלילה הראשון, גם בלילה השני, בשני הלילות. אם לא השגתם את אחד מהסימנים, לא להצטער בכלל, זה רק סימן. אפשר לקחת תמונה, או אפילו לדמיין את הסימן, ולברך את הנוסח של יהי רצון, והכל יהיה תקין, והכל בסדר. העיקר להישאר בשמחה בראש השנה, כל שני הימים האלה. נוהגים לא לאכול מאכלים חריפים או חמוצים, רק דברים מתוקים, לסימן טוב לאכול. ויש נוהגים להביא אתרוג, כלומר לפני אכילתו, יהי רצון שנהיה הדורים במצוות. אתרוג זה כן, פרי הדר. ויש הנוהגים גם שלא לאכול ענבים שחורים בראש השנה, יש כאלה אוכלים ענבים לבנים בלבד. עכשיו, טוב ללמוד בשני הלילות של ראש השנה, את המשנה מסכת ראש השנה. אם קוראים בכסף בינוני, זה פחות מרבע שעה. מהדרים קוראים גם את הזוהר לסעודה, זה קצת יותר ארוך מהמשנה, אבל לא בהרבה, הנוסח בסידורים. ברכת המזון, בזימון מוסיפים, ברשות יומת טבע ושפיזה קדישה, וברשותכם וכו' וכו'. ובתוך הברכות של ברכת המזון, מוסיף גם כן יעלה ויבוא, כי זה יום טוב. עד כאן השתדלנו לקצר. מאחל לכולנו שנה טובה, גמר חתימה טובה, כל מי שעל ידכם לטובה לעבודתו יתברך, אהבה גדולה ממני יעקב מאור, ישועתך קיווית אדוני. עשו מנוי לערוץ, לחצו לתמונה של ביגול הקטן, הפיצו לשיעור, סמנו שאהבתם, תתרמו הוראת קבל על שלנו, הכסף מגיע לקודש קודשים, תדע לכם. טלפון שלי 052-8395189, בבקשה לא לצלצל, לשלוח וואטסאפ, ואני חוזר לכם. שנה טובה ומבורכת.